אני נוסעת למכבי, כי זה מה שקורה כשמנסים להוריד חתול מהחלון. החתול לא ממש אוהב שאתה נוגע בו. אני לא מאמינה, אחרי 6 שנים, סוף סוף! השגתי את זה. לקי כנראה גם רצתה לשחק בסימס 4. היא אף פעם לא עשתה את אלה דברים. עד כלב חתול. ברוכה הבאה לעולם הסימס, לנה אינג'לוויל. שלום. אני עושה אמבטיה על גג במטרופולין. אתם קולטים את זה? לא, זה לא תמונה. זה מטרופולין. אמיתי. אני בשוק. לנה, הכל בסדר איתך? לקי, הכל בסדר? איפה? איפה? מצד ימין למעל. אני אקרא אותך. וואי, וואי, מזמן הזה, אני לא אספיק לזה כלום. בוא נחשוב שזה פודקאסט קטן. אתם יכולתם לראות עכשיו ששיחקנו ב-Week and the Fable of Souls, משחק לצערי לא כזה מוכר בארץ, אחד ממשחקים אהובים עליי מילדות שלי. עכשיו מה שאתם רואים על המסך זה קיובייס ואקפלה, כל מה שאתם שומעים עכשיו זה קול שלי, כבר לא פעם ראשונה שזה קורה בוולוגים שלי אגב, מסבירה. זה סרטונים ש... ככה זה מתחיל, כן? סרטונים שאני עושה לערוץ מוזיקה שלי, שדווקא יותר ישן מערוץ וולוגים. אבל אתם יכולתם לא להכיר שהוא בכלל קיים, כי בוא נגיד ככה, זה ערוץ אינטרנציונלי. הוא לא ממש ישראלי, לא ממש רוסי ולא ממש אמריקאי. כי לא יודעת, הוא די בבלבולים כרגע. אז אני מנסה כמה שפחות לדבר שם, כדי שלא יהיה בעיה של שפה. אם כבר אני חייבת לדבר, אני מנסה שזה יהיה באנגלית, כדי שכולם יבינו. כן, אתם רואים על המסך עכשיו שאני מתכוננת, אני מדברת. אתם אולי זוכרים שהיה לנו דבר כזה, מייקאפים לפורים שהכנתי בשבילכם. מה שאני שוקלת לעשות עכשיו, ובשביל זה אני... בעצם מדברת אתכם, אני רוצה להתייעץ. מה אתם חושבים? האם יש צורך בסרטונים כאלה? כי גם ככה אני מדברת לפני הקפלת שאני עושה, זה קאברים לרוב, כן? להעלות את זה לכאן, כי זה כל החיים שלי ובקסטייג' ודברים מאחורי הקלעים, או להעלות את זה לשם, כי ערוץ של מוזיקה זה בעצם ערוץ שלי של ארט, אומנות, אני גם מציירת שם, אולי התחיל לעשות דברים מחימר פולימרי. אז זה ישלים אחד את השני, גם שירה וגם התכוננות לשיר. בעצם אני חושבת עדיין על זה, תרשמו לי בבקשה בתגובות מה אתם חושבים, זה ממש ממש חשוב לי לדעת. ובינתיים ביי אנג'לס ונתראה בפרק הבא.